העיסוק שלנו הוא מכירה, ייצור ופיתוח של משאבות אינפוזיה, אנחנו מוכרים אותן בכל העולם. החברה נרכשה בעצם על ידי משפחת איתן בשנת 2009. התחלנו עם 50 עובדים, ואנחנו היום עובדים עם כמעט 250 עובדים. הטכנולוגיה שלנו היא לא רק מהמתקדמות בעולם, היא הטכנולוגיה המובילה במשאבות אינפוזיה. התחלנו במחירות של כ-200 משאבות, אנחנו היום מוכרים אלפי משאבות, מייצרים ומוכרים אלפי משאבות כל שבוע. בשנים האחרונות, קיו-קור צמחה מחברה שמפתחת מוצר רפואי יחיד לחברה שמפתחת 5 משפחות מוצרים במקביל. השינוי חייב אותנו לבחור כלים מתקדמים שמאפשרים לנו עבודה משותפת בסביבה מרובת משתמשים, פיתוח מקבילי ולא טורי, ניהול אוטומטי של גרסאות ושימור מידע. אנחנו צריכים להביא לשוק את המוצרים לא רק הכי מתקדמים, אלא באיכויות מצוינות, וזאת הסיבה המרכזית שבחרנו לעבוד עם הכלים המתקדמים של SolidWorks, שבאמת מבטיחים לנו את איכות הפיתוח הכי טובה שאנחנו יכולים להגיע אליה. במהלך הפיתוח, כמו כל עבודה על מערכת מורכבת, אני נעזר במהנדסים נוספים. אני נותן להם לעבוד על תתי מכלולים ועל חלקים לפעמים בודדים, ויכול לקחת את זה בחזרה בעזרת ה-PDM. אם המהנדס פותח חלקים חדשים או הרכבות חדשות, לא יהיו לי לעולם כפילויות בהרכבות. ואם יש משהו לא בסדר בתכנון, אני יכול לחזור גרסה אחת אחורה. אני עושה את זה בצורה בטוחה. התהליך הזה כמובן אפשרי בעזרת הכלים של SolidWorks. אנחנו משתמשים בחבילת סימוליישן המורחבת של התוכנה. היא באמת עוזרת לנו לקשר בין הייצור ובין הפיתוח באופן מאוד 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 יעיל. אנחנו מאוד נהנים מהאינטגרציה גם בעבודה שלנו וגם בכלי העבודה שנותנים לנו לעשות את האינטגרציה. השימוש בסולידוורקס במערכת ה-PDM מאפשר לי לבצע שינויים בצורה גמישה יותר, גם אם השינויים מתבצעים בשלב מאוחר יותר של הפרויקט. באופן אוטומטית מתבצע יצירת ה-PDFים, יצירת המודלים ליצרנים. נתן לי את האפשרות להעביר את הסרטוטים ואת כל תהליך הייצור לאישורים של המנהלים שלי ושל הגורמים האחרים בחברה בצורה שיש פלואו שאנחנו הגדרנו אותו, אנחנו אפיינו אותו ואנחנו החלטנו איך הפלואו הזה ייראה. המוצר שלנו הוא מוצר של Medical Devices, וכזה הוא נמצא, עובד בסביבה רגולטורית מאוד קשיחה. היכולות העבודה במסגרת PDM, היכולת למסמך את כל מה שאנחנו עושים כמו שצריך, זה יתרון יוצא דופן שסולידוורקס מעניקה לנו. הגמישות הזאת מאפשרת לנו בתור ארגון להגיע למצב שיש סדר בארגון, שאנחנו יודעים בדיוק איך התהליך מתבצע כמו שנוח לנו. בלי יכולות ה-PDM של סולידוורקס לא היינו יכולים להגיע ולקבל אישורים רגולטוריים בתוך העולם ולעמוד במבדקים של quality ו-audits שאנחנו צריכים לעמוד בהם. נעזרנו בצוות של סיסטמטיקס בצורה מאוד מאוד אפקטיבית. הם באו ועזרו לנו, אין אם זה הגיעו לכאן ואין אם זה ענו לטלפונים בצורה שוטפת. אני לא רואה את עצמי מתכנן משהו בלי תוכנת סולידוורקס.